בסוף זה נכון יותר, זה לעבור את המדרגה, להתבגר, להיפגע. זה לשים את האידיוט והשטויות בצד, רק לשבת ולהירגע. אז אני דורך אקדח ומכוון רחוק, אני מטפטף זהו ואז נושם עמוק, אני מנגב דמעה ואז מתחיל לצחוק כאילו. ואני שיכור ממך, אז אני הולך לאט וגם חשוך אצלך, אז תעזרי לי קצת. בדיוק שנייה לפני שהכדור נפלא, אתה נורא למטרה, אז איפה את? שמטפטף אני אגיע בני, חושב מה להגיד לך בתופסת הבני.